בוקר טוב ילדים, אני מיכל ג'רד, ושמחה להיות איתכם היום. היום אנחנו בעקבות בוקר בעיר אחד. אז היום מה נעשה? אנחנו נקרא את הסיפור, אנחנו נלמד איך אפשר להכין תמונות ולספר את הסיפור בעצמנו, ואולי נצליח גם להספיק לספר. אז מוכנים? בוקר בעיר אחד זה הספר שאני רוצה לקרוא לכם, וכשאנחנו מסתכלים על הספר, אנחנו יודעים שלספר יש את הכותרת שלו, את השם של הספר, בוקר בעיר אחד, ויש לנו את מי שכתב את הספר ואייר. אבל כאן על הכריכה יש רק שם אחד, רק אורה אייל. היא זאת שכתבה את הספר, אבל היא גם זאת שאיירה. היא גם כתבה את המילים של הסיפור, וגם ציירה את האיורים, נכון? אז אורה אייל, בוקר בעיר אחד, ואנחנו נשמע את הסיפור, אבל רגע לפני, אתם בטח מכירים עוד ספרים שלה. אתם בטח מכירים את הספר לילה חשוך אחד של אורה אייל. גם שם היא מספרת וגם מאיירת. ואתם בטח מכירים את הספר של סבתא של חנה בננה בשלה דייסה. על סבתא של חנה שהכינה דייסה מאוד מאוד טעימה, ובאו כל השכנים ולא נשאר בסוף לחנה בננה שום דבר. נכון? זוכרים? זה הסיפור על חנה בננה. וזוכרים את הסיפור, מכירים אולי את הסיפור, המלחמה האדירה? איך פרצה מלחמה בגלל קרש אחד קטן, והמלחמה התעצמה והתעצמה, וברגע אחד נרגעה ונשכחה. אז יש לנו כמה ספרים, יש לאורה אייל עוד הרבה ספרים, אבל אנחנו ככה בחרנו להראות כמה מהם. ועכשיו אנחנו נקרא את בוקר בעיר אחד. אני רוצה שנקשיב לסיפור, ואחר כך אני אראה לכם איך אפשר ללמוד לספר אותו בעצמנו. אז בוקר בעיר אחד. מי מטייל בשדה בין הרים? ילד אחד שאינכם מכירים. בבוקר של קיץ, בעיר וזוהר, את סבתא הולך לבקר. הלך והלך שעתיים בערך, לפתע פתאום מה מצא בדרך? כובע מקש עם סרט חדש. מי מטייל בשדה בין הרים? ילד אחד שאינכם מכירים. וכובע מקש עם סרט חדש, בבוקר של קיץ בהיר וזוהר, את סבתא הולכים לבקר. הלכו והלכו שעתיים בערך. לפתע פתאום, מה מצאו בדרך? כלב חמוד שהלך לאיבוד, נכון? מי מטייל בשדה בין הרים? ילד אחד שאינכם מכירים. וכובע מקש עם סרט חדש, וכלב חמוד שהלך לאיבוד. בבוקר של קיץ בעיר וזוהר, את סבתא הולכים לבקר. הלכו והלכו שעתיים בערך, לפתע פתאום מה מצאו בדרך? גם לימור עם הטלאי מאחור. מי מטייל בשדה בין הרים? ילד אחד שאינכם מכירים, וכובע מקש עם סרט חדש, וכלב חמוד שהלך לאיבוד, וגם לימור עם הטלאי מאחור. בבוקר של קיץ בעיר וזוהר, את סבתא הולכים לבקר. הלכו והלכו שעתיים בערך. לפתע פתאום, מה מצאו בדרך? פרח פורח עם יופי של ריח. מי מטייל בשדה בין הרים? ילד אחד שאינכם מכירים, וכובע מקש עם סרט חדש, וכלב חמוד שהלך לאיבוד, וגם לימור עם הטלאי מאחור, ופרח פורח עם יופי של ריח. בבוקר של קיץ בעיר וזוהר, את סבתא הולכים לבקר. הלכו והלכו שעתיים בערך, ולאן הגיעו בקצה הדרך?
לאן הגיעו בקצה הדרך? סבתא, נכון, בבית של סבתא. בואו נתבונן רגע בתמונות. סבתא אומרת ברוכים הבאים. והנה רואים אותה בבית של סבתא. מצליחים לראות את הכובע מקש? מצליחים לראות את הכלב החמוד שהלך לאיבוד? רואים את לימור עם הטלאי מאחור? ורואים גם את הפרח פורח עם יופי של ריח, נכון? זה הסיפור בוקר בעיר אחד שכתבה אורה אייל. אני רוצה היום לנסות ללמד אתכם לספר את הסיפור. אני מאוד אוהבת עם יאיר הבן שלי לצייר תמונות מתוך הסיפור, לזכור איזה דמויות היו בסיפור, מה הוזכר בסיפור ולהכין את האיורים המתאימים. ואז אנחנו ביחד בעזרת האיורים מספרים סיפור. בואו תראו איך יאיר שלי בחר, ואני מציעה לכם לנסות לעשות את זה בבית. זו דרך נהדרת לזכור את הסיפור ולדעת לספר אותו בעצמנו, אולי לאח צעיר שלנו, אולי לאבא או אמא או סבתא או בני משפחה אחרים. אז בואו תראו איך יאיר. יאיר שמע את הסיפור והחלטנו כל משפט של הסיפור שהוא יצייר משהו. מי מטייל בשדה בין הרים? אתם רואים את ההרים של יאיר? כן, זה עוזר לו לזכור בשדה בין הרים. אולי אתם תחשבו על רעיון אחר, איך אתם יכולים לצייר את זה. ילד אחד שאינכם מכירים, הוא צייר ילד, הוא אפילו, הוא הסביר שהוא לא רוצה לצייר את הפנים, כי לא מכירים אותו. והוא עשה מין איקס כזה שחור שאומר, אינכם מכירים, אתם לא מכירים אותו. בבוקר של קיץ, בעיר וזוהר, הוא בחר לצייר שמש. אולי אתם תחשבו על דברים אחרים שאתם רוצים לצייר. את סבתא הולך לבקר. הוא צייר את סבתא עם הסל שהיא באה לבקר אותנו. הלך והלך שעתיים בערך. תראו את השעון שהוא צייר וכתב לנו את המספר 2, שעתיים, שעה ועוד שעה, שעתיים. לפתע פתאום מה מצא בדרך? יאיר בחר לצייר את הנמלים, כי גם בסיפור יש נמלים וגם הוא מאוד אוהב נמלים. מעניין מה אתם תציירו, מה מצא בדרך. והנה הכובע מקש עם סרט חדש, והנה הכלב החמוד שהלך לאיבוד, וגם לימור עם הטלאי מאחור, זוכרים אותה את לימור? ופרח פורח עם יופי של ריח. תראו, הוא צייר ככה קווים שאומרים איזה אוויר נעים, איזה ריח נפלא. הסיפור של יאיר, הכנו אותו על פיסות נייר קטנות, ועכשיו אפשר לסדר אותם על הרצפה ופשוט לספר את הסיפור. להניח בצורה כזאת ולסדר לפי רצף הסיפור, איזו תמונה הופיעה ראשונה, מה הופיעה אחר כך, מי הגיע אחרי מי בסיפור, ופשוט לספר את זה. מי מטייל בשדה בין הרים? ילד אחד שאינכם מכירים. בבוקר של קיץ, בעיר וזוהר, את סבתא הולכים לבקר. הלך והלך שעתיים בערך. לפתע פתאום, מה מצא בדרך? כובע מקש עם סרט חדש. ואז מתחילים שוב. מי מטייל בשדה בין ערים? ילד אחד שאינכם מכירים. וכובע מקש עם סרט חדש. בבוקר של קיץ, בעיר וזוהר, את סבתא הולכים לבקר. ואז השתלב הכלב, וסבתא, ולימור עם הטלאי, והפרח פורח, ויש לנו בעצם כרטיסים שונים שעוזרים לנו לספר סיפור. אנחנו יכולים בעזרת התמונות, האיורים האלה שלנו, לזכור את הסיפור ולספר. אז מזמינה אתכם לנסות לעשות את זה. אז מה בעצם עשינו היום? קראנו את הסיפור, בוקר בעיר אחד של אור האייל. קיבלנו רעיונות איך אפשר ליצור תמונות של הסיפור, וסיפרנו בעצמנו. אז אני מזמינה אתכם בעזרת התמונות להמשיך ולספר. מה עוד אפשר לעשות? יש עוד הרבה רעיונות. אתם יכולים למשל לצייר מסלול. איפה עבר הילד מהבית שלו אל הבית של סבתא? מה הוא ראה בדרך? מה הוא פגש בדרך? אפשר להכין עוד דמויות ולהחליט שאולי הוא פגש חתול קטן, ואולי הוא פגש חבר, ואולי להוסיף את זה לסיפור ולהוסיף עוד דמויות לסיפור. אפשר אולי להוסיף עוד כל מיני דברים שהוא פגש בדרך, ואפשר גם לשיר את השיר הטיול הקטן.
מכירים את הטיול הקטן של נעמי שמר? לטיול יצאנו, קלה נתמצאנו. זוכרים את השיר? אז אתם בהחלט יכולים גם לשיר את השיר הזה, גם הוא מספר על טיול. אז אני מיכל, ושמחתי להיות איתכם היום, ונתראה, מקווה שנהנתם מהסיפור.